לילה טוב עכשיו לפילה פיקה פרה. מה קורה? פלא! על התתה איתנו! תתה! איזה כיף שאתה איתנו. מה שלומך אחי? את האמת שבסדר, משתדלים לשמור על הראש מעל המים, להיות בעשייה, להתנדב כמה שאפשר, והם קרים לימים טובים יותר. איך נראית התקופה הזאת אצלך? בעיקר, אם לא רק, התנדבויות. אין כרגע הופעות רגילות, לצערי הרב. אז אתה יודע, הם נוסעים ממקום למקום, כמו עכשיו, שאנחנו כבר בדרך ל... לאיזה בסיס בלי להזכיר שמות, ואחרי זה עוד איזה משהו, ואתה יודע, כמה שיותר להיות בשטח, להיות בתנועה, אתה יודע, מרגיש הכרחי בשלב הזה. רגע, אני רוצה להתעכב על עניין הדרך, כי כשדיברתי עם נאצ'ה לקראת השיחה הזאת, אז אמרתי לו משהו על תהיו בוואן וזה, והוא התחיל לצחוק איזה וואן, אחי, כל אחד מוצא את דרכו להגיע, ואיך זה נראה? ספר לנו קצת על המאחורי הקלעים. תראה, יש ויש. נגיד שנסענו לאלת, למלונות, אז כן, הבאנו פן, אבל אתה יודע, אנחנו ממש גרילה היום ביומו. אתה מקבל לפעמים הצעות של מעכשיו לעכשיו, ווואלה, אתה פנוי, אתה פשוט נוסע, אתה לא עכשיו מרים הפקות וכאלה. כן, זה קורה, מפתיע. אני הייתי בטוח שזה דברים שבעצם דיברו איתך כבר לפני חודש נניח, ושריינו לוז... יש ויש, זה באמת מאוד... בוא נגיד שההתנהלות בתקופה האחרונה היא מאוד שכונה, אבל קשה לשפוט, אתה יודע, אתה רוצה לבוא, ואתה אומר, יאללה, בסדר, נו, נספוג, יאללה, אין מוניטור, יאללה, בסדר, יאללה, בסדר. וואי, אני חייב להגיד שאני גם בתור זה שהביא כמה הופעות למלונות, אני כל כך נהנה מזה, ככה, ישירות עם יוני בלוך, עם זה, איתו, אישם, ככה, יש שלושה מיקרופונים, אני אביא עוד אחד מהבית, בסדר, הכי כיף. בוא נגיד שאתה יודע שזה ייגמר, אנחנו נתחשבן על זה, על כל ההופעות התכונה האלה. תביא שמונה מוניטורים. אבל באמת שכרגע זה פחות רלוונטי ופחות חשוב, באמת המפגש עם האנשים, עם החיילים, עם כל מי שזה, זה באמת, אתה יודע, הדבר העיקרי פה, כל השאר, גם הם מבינים את זה, אתה מבין, זה איזשהו משהו הדדי כזה ש... מבינים שאתה יודע, זה לא ההופעה הקלאסית, אבל עושים מה שאפשר. לגמרי, אחי. אז תביא לנו איזה סיפור משם, ואתה בטח מול חיילים, מול מפונים, מה היה לנו? שמע, סיפור. אתה יודע, כמעט כל מקום שאנחנו מגיעים אליו, תמיד יש את החשש של המבוגרים, שכאילו, אתה יודע, נגיד, הלכנו לאחד הקיבוצים המפונים בים המלח, אז כאילו כזה קצת היו מודאגים, ומה, ותשאירו כאילו... איך יגיבו לקוקוס? כן, לסבבה חמש, לא על החמש דקות אחרי זה, כל הילדים באטרף. פדוק. נתנו להם לעלות על הטופים, תוך כדי, ועושים שכונה ודברים כאלה. וכן, אתה יודע, מלא מקרים כאלה, מלא סיפורים. באלת, לפני שאני, אתה יודע, אני עושה סאונד שמה, עשו להם כזה מתחם של כל המלונות, אז בא אליי איזה מישהי כזה, רק חשוב לי להגיד, בלי כללות. אז אני אומר לה, איזה כללות? מה, על מה נדברת? אין כללות בשירים, כזה. לא, אמרו לי שזה, אני אומר לה, איזה שיר יש כללות? אומרת, היא לא יודעת, אני לא מכירה, אבל אמרתי לה, טוב, את לא מכירה, אז אין. ונחשו כמה היא הייתה מופתעת כשהיא גילתה שיש קצת. לא, היא לא הייתה מופתעת, היא באה אחרי זה והביא את הבת שלה גם להצטלם. מדהים. אף אחד לא, זה סתם, זה, אתה מבין, זה אנרגיה, מה אתם שנה? אז אמרתי, זין על המתחרים, אוי אוי אוי, זה הדבר הכי גרוע שיעבור להם בראש עכשיו, כאילו, תחיל רבק. ותגיד, דיברת קודם על המפגש עם האנשים, כשאתה מנסה להשוות את זה להופעות גדולות וככה עם כרטיסים וזה, זה אחרת, יותר טוב, פחות טוב, מה... יש, תשמע, יש מקומות שזה באמת ההפתעה למה שאתה מצפה, ויש איזשהו חשש, כי זה באמת לא הופעה קלאסית, וגם מבחינת התנאים וגם מבחינת, אתה יודע, האווירה, תמיד יש איזשהו חשש כזה, אתה יודע, וחשש שהופך שבסוף מתפוצץ הבלון, אז זה מביא הרבה אנרגיה, כאילו שפתאום
אתה בא לאיזה מקום שאתה מצפה שכולם יהיו כזה דיקים וכולם זה, ופתאום מתפוצצים עליך ומחבקים אותך, וכאילו אתה רואה לא מה שציפית, בוא נגיד ככה, אפילו מניחום אבלים, אתה יודע, שאתה בא לנחם משפחה וזה, ובסוף זה נהיה כזה, באמת אתה רואה אנשים, אתה יודע, מנצלים את ההזדמנות לעשות, אתה יודע, לרגע לשכוח מהשגרה פחות טובה, אתה יודע. אז זה תמיד מפתיע לטובה, ותמיד כאילו, אתה יודע, אתה ממש כל יום ביומו אתה מתמודד עם משהו אחר, כאילו, אתה אין לך מושג מה, אתה כבר רגיל לאי ודאות, כאילו. תגיד, יש איזה שיר שאתה רואה מהשירים שלך שיותר פתאום מקבל, יותר בולט בהופעות האלה, אנשים פתאום, לא יודע, יורד איזה דימה? אני יכול להגיד ש... מה שקורה בהופעות האלה זה שבגלל שאנחנו באים בשביל אנשים, ולפעמים גם אנשים ספציפית שפונים ומאוד חשוב להם, אז הסטים מאוד גמישים ברמה של כאילו... מה בא לכם שאני אשיר? כן, אני אשלוף, אני אשיר מה שאתם רוצים לשיר, אז כאילו אני מוצא את עצמי עושה, לא יודע, שירים שלא ביצענו, לא יודע כמה זמן. איזה כיף. כן, עוד פתאום מבקשים את טופק, אני כזה, טופק? טוב, טופק, יאללה, אנחנו הולכים את טופק. לא יודע מה זה קשור ומה זה, אבל יאללה, זה מבסוטים, אתה יודע, הכל סבבה. השאלה אם גם עשית הופעה בצפון, ואז בא לך הילד בר מצווה וביקש עוד פעם האח שלו את בסים בבגאז'. זה קרה? וואי, וואי, בצפון, שמע, בצפון. היה חוויה, עכשיו היינו למפונים בטבריה, בטיילת, ואני כאילו, אתה יודע, חוזר לצלחתור בטבריה, פוגש את אבא שלי בטיילת שם, יושב איתו, אומר לנאט שתביא לי וויסקי לפינה שם, אנשים שלא מכירים אותי, זה הבן שלי, בוא תצלם איתו, מדהים. זה מהטיק טוק. כן, אתה יודע, טבריה, אתה חייב לייצג. תגיד לי, יש הבדל בין הקהלים, אפרופו, כי אתם מופיעים גם דרום וגם צפון, יש הבדל בין הצפונים לדרומים בזה, או שאנשים שמחים? לא, ממש לא. זה מרגיש כל הזמן שאתה יודע, כולם באותו state of mind, וגם, אתה יודע, זה הרבה אנשים שהם עקורים מהבית שלהם. נכון, מהדרום ובצפון. אז הרבה פעמים אתה לא באמת יודע, כאילו, אתה יודע, אם אתה לא עכשיו יושבת בשיחה, אין לך מושג, כאילו, אתה בבית מלון שיש בו חבר'ה מפונים מקריית שמונה, ביחד עם זה נתיבות, ביחד עם שדרות, ביחד עם... אין לך מושג, אתה מבין, אתה כאילו, מבחינתך, אתה יודע, כאילו, כולנו באותה ביצה. תשמע, אני רוצה לאחל לך כאילו שיחזרו ההופעות בתשלום וזה, אבל מצד שני, אני ממש נשמע לי שבא לי להיות באחת ההופעות האלה. כן, גם לי, עם כל השכונה, אני מת לראות את זה בלייב, יו. לא. תאחל לי את הברכה ההיא שלך. בדוק. הצלחה, האמת שלכולנו. אמן. בוא נעשה סדר עדיפויות, כן? שקודם כל שיחזרו החטופים, וקודם כל שיחזרו המפונים, וכמובן ביטחון והכל, אבל כן, בוא נחזור להופעות הרגילות, בעזרת השם, שזה, אתה יודע, יצא בכל תרועה שסיימנו את החרה. יאללה. גמרי, אחי. אני איתך בזה, שנינו איתך בזה באיחול הזה. יאללה. פלט, תודה רבה, אחי. תודה, פלט. דש לחבר'ה, דש בהצלחה, ותמשיכו, אוהבים אתכם מאוד. אמן ואמן. יאללה, ביי.